באמת הזיה, כולם לקחו פרחים, באנו לשלום, חטפנו מכה בפנים. מה יהיה עכשיו? מדשדשים, מדשדשים. קלינטון וביידן בעיר, וכל מיני מיניסטרים. עוד יותר קשה, גלות, אני לא יוצא, אני לא יוצא. הייתה התעוררות כזאת יפה. ב7 לאוקטובר הייתה, התהפכה העולם, המדינה. לא רוצים לשמוע, לא רוצים לראות, להמשיך רק באולפנים מקשקשים כל מיני דברים. מיליטנטים צועקים, יהיה ככה וככה חיים, אבל הילדים מתים, ילדים נופלים. אולי ביידן יודע את התשובה, מה יהיה עם העם הנפלא, העם שהגלות אותו לא עזבה. איזה צער נורא, מה יהיה איתנו, אין לנו גאולה. תמיד צועקים, המשיח כבר בפנים, ותמיד מקווים, הלוואי ויבוא כבר היום. אבל עד שזה לא קורה, עד שזה לא בא, אנחנו בצרה, אנחנו בצרה. למה לא? נפציץ להם בראש, כבר בא 8 באוקטובר, לרוץ אחרי החטופים. למה לא? סתמו לאמריקאים את הפה, תנו לחיות. מה יש לנגן? מה יש לנגן? הכל הזוי. תביא גאולה, תביא גאולה, גאולה תבוא. גאולה תבוא, בינתיים אנחנו בבלגן. למה לא הפציצו ב8 לאוקטובר? למה לא הפציצו? למה לא הפציצו ב8 באוקטובר? למה לא נתנו להם בראש? מיד על ההתחלה. מה זה סיוע הומניטרי? מה קרה לבנות שלנו, לזקנים? ככה הייתה לאחותינו, ואנחנו שותקים. אוי, למה? לא יודע את התשובה. משהו לא נראה לי. מההתחלה. כל דבר הם מסלסים. יודעים לנהל את הקהלים.